היום 26 יום לעומר, שהם 3 שבועות ו-5 ימים. הרחמן הוא יבנה בית המקדש ויחזיר העבודה למקומה במהרה בימינו, אמן. הוד שבנצח. יש בנצח משהו פלאי, נשגב, משהו שמרעיד לנו את כל הגוף, מרגש אותנו. אנחנו נפגשים איתו בחיים שלנו עם הנצח לא מעט, בלידות ובחתונות, ולהבדיל גם בהלוויות ובהבלויות. ותמיד אלו המקומות שנרצה או לא נרצה, כולם מרגישים שם את הקדוש ברוך הוא. הנצח מעורר אותנו לומר תודה. תודה לקדוש ברוך הוא על החיים שהוא נתן לנו. וגם אם חס ושלום נלקחים איתנו חיים, אנחנו יודעים לומר תודה על החיים שהיו ועל החיים הנצחיים שעוד יהיו. אם רק נדע לתפוס את הרגע הזה של הנצח ולהפוך אותו לרגע של תפילה, אז יפתחו לנו שערי שמיים ונרגיש מיד את הקשר הישיר עם הקדוש ברוך הוא. הוד שבנצח, אומרים תודה לאלוהים על החיים הנצחיים שהעניק לנו בטובו הגדול. טוב.